שלום לכולם, הפעם אני רוצה לקרוא טקסט מהספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 5. להצליח בכוח המחשבה משמעותו היא כי באפשרותו של האדם להשיג את המטרות שלו בכלל ואת האושר שלו בפרט באמצעות צורת חשיבה נכונה. מה זאת אומרת? אחת הטעויות הנפוצות זה שאנשים חושבים שלהצליח בכוח המחשבה פירושו איזה משהו מיסטי. יש פה איזה קטע מיסטי כלשהו שאם אתה תשתמש באיזה כוח מיסטי של איזה טלקינזיס או משהו כזה, אתה תצליח להשיג את המטרות שלך. ובעצם מה שאני מבהיר פה, שלהצליח בכוח המחשבה, הפירוש שלו באמצעות צורת חשיבה נכונה. זאת אומרת, להצליח בכוח המחשבה פירושו, אם תחשוב בצורה נכונה, תצליח להשיג את המטרות שלך. כאשר בעצם מדובר גם על להשיג את המטרות באופן כללי וגם להשיג את האושר. למה? כי בעצם אם מי שיסתכל יראה שבחיים יש שתי סוגי מטרות. יש את המטרות הכלליות של האדם ויש את המטרה של האושר. והמטרה החשובה יותר מבין המטרות זאת בעצם המטרה של האושר. ומי שיחשוב בחשיבה נכונה בעצם לא רק שהוא ישיג את האושר שלו, אלא שגם בדרך הוא ישיג את כל המטרות שלו. וגם להפך, ככל שהאדם החשיבה שלו יותר נכונה והוא מסוגל להשיג יותר מטרות גשמיות ופשוטות, ככה בסופו של דבר, באמצעות השכל, להשיג את המטרות הפשוטות, באמצעות זה בעצם הוא יוכל להשיג גם את האושר שלו. ונמשיך. סוף מעשה במחשבה תחילה, וכל מעשה בתוצאה מתחילים במחשבה. וככל שהאדם חושב בצורה נכונה יותר, כך הוא מאפשר לעצמו להשיג את המטרות שלו בצורה הטובה ביותר. מה זאת אומרת? מי שיתבונה נראה שבעצם בני אדם רוצים להשיג הצלחה. עכשיו הצלחה, מה שמוגדר אצל בני אדם הצלחה, פירושו שינוי במציאות. בן אדם אומר, אני רוצה שהמציאות תהיה שונה. עכשיו, שינוי במציאות נוצר באמצעות פעולה. ופעולה באמצעות מה נוצרת? כל הפעולות של האדם באמצעות מה הן נוצרות? באמצעות המחשבה. זאת אומרת, כל פעולה, לפני שהאדם עושה אותה, הפעולה מתחילה במחשבה. כל פעולה, ההתחלה של הפעולה, זאת בעצם מחשבה. ומה זה בעצם אומר? שמי שרוצה שהפעולות שלו יהיו נכונות, הוא צריך לשלוט או להבין את המחשבה שלו. ולמה? כי זה כמו לדוגמה ארגון. אם המנהל של הארגון הוא מנהל כושל, אז רוב ככל הסיכויים שגם הארגון יהיה ארגון כושל. ואם המנהל הוא מנהל מוצלח וחכם, רוב הסיכויים שגם הארגון הצליח. עכשיו, מי המנהל של האדם? המחשבה שלו. מי המבצע של האדם? מי עובד אצל האדם? מי זה בעצם העובדים בארגון? העובדים בארגון זה בעצם האדם עצמו, שהוא בעצם עושה את הפעולות בפועל. והרעיון הוא שכדי שתהליך יצליח, בעצם צריך שהמנהל יהיה חכם. והמנהל יהיה חכם פירושו שהמחשבה של האדם תהיה חכמה. ולכן להצליח בכוח המחשבה פירושו שכאשר המחשבה של האדם תהיה נכונה, על ידי זה בעצם תיווצר לו הצלחה. ואיך לחשוב בצורה נכונה יותר? זאת אומרת, אוקיי, הבנו שבעצם כדי שאדם יצליח, הוא צריך שהמחשבה שלו תהיה יותר נכונה. למה? כי המחשבה אחראית לפעולות. אם תחשוב נכון, תבין את המציאות נכון, ובמנה תפעל יותר נכון. אבל איך בעצם לחשוב בצורה נכונה יותר? והתשובה היא על ידי התבוננות על תהליכי המחשבה השונים. מה זאת אומרת? הכוונה היא שבעצם האדם, מה השאלה? השאלה היא בעצם איך צריך לחשוב. מאחר שבנו שהפעולות הן תוצאה של מחשבות, ואדם רוצה להצליח בפעולות, אז השאלה היא מה האדם צריך לחשוב. והתשובה היא שלהצליח בכוח המחשבה לא הפירוש שלו שאתה צריך לחשוב בצורה מסוימת. להצליח בכוח המחשבה פירושו שאתה צריך להתבונן על תהליכי המחשבה השונים. פירושו תתבונן על המחשבה שלך. מה זאת אומרת? תנסה להבין את הצורת מחשבה שלך. תנסה להבין את צורת קבלת ההחלטות שלך. תנסה להבין את מערכת השיקולים שלך. תנסה להבין מה חשוב לך יותר. תנסה להבין מה חשוב לך פחות. תנסה להבין את הזמנים שלך, את המגבלות שלך, את היכולות שלך. זה הכוונה חשיבה נכונה. חשיבה נכונה זה לאו דווקא שאתה צריך לחשוב בצורה מסוימת. נגיד לדוגמה, חשיבה חיובית זה הכוונה תחשוב בצורה חיובית. תסתכל על חצי הכוס המלאה. ואני בעצם שולל את זה. אני אומר שלחשוב נכון לא פירושו להינעל על צורת המחשבה מסוימת. לחשוב נכון פירושו להתבונן על תהליכי המחשבה השונים. בן אדם צריך לנסות להבין את הצורה שבה הוא חושב. לדוגמה, מה גורם לי שיהיה לי יותר אמונה בעצמי? מה גורם לי שלא יהיה לי אמונה בעצמי? מה יוצר אצלי מוטיבציה? מה יוצר אצלי חוסר מוטיבציה? מה נותן לי אנרגיה לעשות דברים? מה גורם לי לחוסר אנרגיה? וכו' וכו'. הרעיון הוא שבן אדם צריך לנסות להתבונן על תהליכי המחשבה. זה נקרא לחשוב נכון. לחשוב נכון פירושו לאמת את המחשבות שלך. לנסות להתבונן על מה שאתה חושב, לראות אם זה נכון או לא.
על האדם לנסות להבין טוב יותר את צורת המחשבה שלו, ועל ידי זה ממילא צורת המחשבה שלו תהיה טובה יותר, כי הטעויות שאנשים עושים זה בגלל שהם חושבים בצורה לא נכונה, ובן אדם חושב בצורה לא נכונה בגלל שהוא בעצם לא מבין את הצורה שבה הוא חושב. והרעיון הוא שככל שאדם מתבונן טוב יותר על צורת המחשבה שלו, לדוגמה, אם אני חושב ומערבב רגשות עם שכל, זה הורס לי את הקבלת החלטות שלי, לדוגמה. אם בן אדם נגיד מבין את צורת המחשבה שלו ממילא, גם המחשבה שלו תהיה נכונה יותר, וכאשר המחשבה תהיה נכונה יותר, ממילא גם התוצאות יהיו טובות יותר. וכמובן שאפשר להביא עוד הרבה דוגמאות, שעל ידי שהאדם בעצם מתבונן ומנסה להבין את הצורה שבה הוא חושב, מה גורם לי לחשוב ככה, מה גורם לי לחשוב אחרת, למה פעם אחת אני חושב ככה ופעם אחת אני חושב אחרת, על ידי שאדם מנתח את המחשבה שלו, על ידי זה מעצמו כבר המחשבה שלו הופכת להיות נכונה. זאת אומרת, האדם לא צריך לנעול את עצמו על צורת מחשבה מסוימת, ולא צריך לנסות לשנות את צורת המחשבה שלו. לא רק שאתה לא צריך לחשוב בצורה מסוימת, אתה גם לא צריך לנסות לשנות את צורת המחשבה שלך. כל מה שאתה צריך זה לנסות להבין את עצמך. אם תבין את עצמך, ממילא צורת המחשבה שלך תהיה טובה יותר. מטרת הספר להצליח בכוח המחשבה היא לספק לאדם חומר למחשבה ואפשרויות שונות להתבוננות על תהליכי המחשבה השונים שמניעים את האדם. האמת, כשאני אומר האמת, אני מתכוון לומר האמת שכולם מחפשים אותה, או שלפחות חושבים, או לפחות אנשים אומרים שהם מחפשים אותה, האמת היא דבר מאוד גדול, היא דבר שאי אפשר להסביר אותו במלל של ספר, או במלל של הרצאה. האמת זה דבר שאדם צריך לשלב את סך כל הידיעות שלו, את סך כל ההבנה שלו לתוך ידיעה אחת. הרעיון הוא שהמטרה של הספר זה לאו דווקא לגרום לך לחשוב בצורה מסוימת. המטרה של הספר היא לעורר לך את המחשבה שלך על הצורה שבה אתה חושב, מה שנקרא התבוננות עצמית, שהאדם באמצעות הלימוד בספר, באמצעות העיון והעמקה, מה המשמעות של כל דבר, מה זה אומר כל דבר, באמצעות זה האדם יכול להסתכל על צורת המחשבה שלו בצורה עמוקה יותר. לספק חומר למחשבה ואפשרויות שונות להתבוננות על תהליכי המחשבה השונים. כי הרבה פעמים האדם תקוע בחיים. ולמה האדם תקוע? האדם אומר, אני רוצה להגיע לפריצת דרך. ולמה האדם לא מצליח להגיע לפריצת דרך? כי הוא לא מצליח לחשוב בצורה חדשה. הרי פריצת דרך, איך מגיעה פריצת דרך? פריצת דרך מגיעה כאשר האדם פתאום חושב בצורה חדשה, ואז הוא חושב בצורה חדשה, הוא גם עושה פעולות חדשות. אבל הרעיון הוא שהרבה פעמים המחשבה של האדם תקועה, הוא אומר, איך אני יכול לחשוב בצורה חדשה? מה אני אמור לחשוב? והרעיון הוא שבאמצעות הלימוד של הספר והבנה של השכל, בעצם זה נותן לאדם אפשרות להסתכל על תהליכי המחשבה שלו בצורה חדשה. ולא רק בצורה חדשה, אלא בצורה מקיפה מחוץ לתמונה. כי הצרה של האדם זה שהוא רואה את הדברים מבפנים, לא מבחוץ. הוא לא מצליח להסתכל על הדברים מבחוץ. והספר בעצם, מה שהוא נותן לאדם, שהוא מאפשר לאדם להיות מסוגל להסתכל על המחשבות שלו מבחוץ. זאת אומרת, לראות את התמונה המלאה של כל המציאות, וכן, אני מדבר על שבן אדם יראה את התמונה המלאה של כל המציאות, שיבין את כל התהליכים במציאות, וכן, הספר נותן לאדם להבין את כל התהליכים במציאות, ועל ידי זה שהאדם אחר כך מתבונן על המחשבה שלו, או מתבונן על מחשבה של מישהו אחר, נגיד אם אני רוצה להבין מישהו, רוצה לנהל מסע ומתן, רוצה משהו, על ידי זה בעצם יש לו אפשרויות נוספות להתבוננות, כי הוא רואה את המחשבה, את הפעולה, בפרספקטיבה של התמונה המלאה. בספר ניתן למצוא נקודות מעניינות למחשבה כמעט על כל אחת ואחת מהתכונות האנושיות, כאשר המטרה היא לגרום לקורא להתבונן טוב יותר על הנושאים שבספר ולהגיע בכוחות עצמו לתובנות שונות. בניגוד להרבה נוכלים וחוכמולוגים למיניהם, שמנסים לגרום לאדם לחשוב דווקא בצורה מסוימת, המטרה של הספר זה לא לגרום לאדם לחשוב דווקא בצורה מסוימת. המטרה של הספר זה לגרום לאדם לנסות להבין את עצמו טוב יותר, וככל שאדם מבין את עצמו טוב יותר, בסופו של דבר הוא יגיע אל האמת. זאת אומרת, האמת היא לא משהו שמאמינים בו. אם אתה מאמין בו, הוא לא אמת. אתה צריך להבין אותו מתוכך. ונניח שהאמת היא X כלשהו, נניח שהאמת היא דבר כלשהו, זה לא יעזור שיגידו לך זאת האמת, כי אתה מקסימום יכול להאמין לזה. בסופו של דבר, האמת צריכה לנבוע מתוך האדם עצמו, מתוך התבוננות פנימית של האדם עצמו, שהוא מתבונן, ועל ידי שהוא מתבונן בעצם, הוא בסופו של דבר חווה את האמת מתוך עצמו. ולכן המטרה של הספר זה לא להגיד לך זאת האמת, תלך אחריה. כי אין לזה שום משמעות, אין פה עניין להאמין. העניין הוא לתת לך כיווני מחשבה, שאם תתבונן באמצעות הכיווני מחשבה האלה, בסופו של דבר תגלה את האמת
בתוכך. עכשיו נעבור לדף 7, לעמוד 7. הספר טיפ לקריאה בספר. הספר להצליח בכוח המחשבה עוסק בהרבה נושאים שונים, ולכן צורת הקריאה הטובה ביותר בספר היא לפי העניין של הקורא. באפשרותך לבחור כל נושא מהספר שמעניין אותך ולקרוא אותו בלי קשר לשאר הנושאים שבספר. מה הכוונה? הכוונה היא שכאשר אתה מתפתח ברמה הרוחנית, זה לא קריטי שהוא יקרא דווקא לפי סדר א' ב', זה לא קריטי שהוא יגיד, טוב, אני עכשיו רוצה דווקא להתחיל לעבוד בנושא מסוים. הרעיון הוא שבן אדם צריך לחפש איפה אני יכול להעמיק ושם להעמיק. זאת אומרת, אם משהו עכשיו קשה לך, אתה לא צריך דווקא להעמיק בתוכו. פשוט תחפש משהו אחר שמדבר אליך ותעמיק בו. הרעיון הוא שבן אדם כל הזמן יהיה בהתקדמות. זה לא משנה, צריך להתחיל להתקדם דווקא מפה, דווקא משם. זה כמו הר. אם קשה לך, ואתה צריך להגיע לראש ההר, אם קשה לך לטפס מפה, תטפס מצד השני, קשה לך, נמאס לך לטפס מכאן, תטפס מצד אחר. זה לא משנה מאיפה תטפס, עיקר שתטפס, עיקר שתתקדם. לדוגמה, נגיד בן אדם מבין שהוא צריך להיות אמיתי. עכשיו, בן אדם אומר, טוב, מעכשיו אני אמיתי באיזה נושא. עכשיו, אם קשה לך להיות אמיתי בנושא הזה, תתחיל להיות אמיתי בנושאים אחרים, תנסה להיות אמיתי במה שאתה יכול. על ידי, אם תוך כדי קריאה בספר נתקלת במשהו לא מובן, אין צורך להתעכב עליו ולהתעקש להבין אותו דווקא באופן מיידי, אלא אפשר פשוט להמשיך הלאה בקריאה של דברים אחרים מובנים יותר, ולאחר מכן כל הדברים יהיו ברורים. הרעיון הוא שכדי, בסופו של התהליך, האדם צריך לראות את כל התמונה המלאה. האדם צריך להבין את כולו. האדם צריך להבין את כל המחשבה שלו, את כל הרגשות שלו, את כל הרצונות שלו, את כל המציאות, את כל האנשים. ולהבין את הכל, פירושו להבין את כל הפרטים. ומאחר שצריך להבין, כדי להבין את הכל, צריך להבין את כל הפרטים, לכן בעצם זה לא משנה מאיפה מתחילים. קח פרט כלשהו ותנסה לחקור אותו. קח דבר כלשהו ותנסה לחקור אותו. אין משמעות מאיפה אתה מתחיל. העיקר שתתחיל. פשוט צא לדרך. עכשיו, זה נכון שמצד האמת, מי שרוצה לעשות מסירות נפש, ייקח דבר אחד ושנסה להבין אותו עד הסוף. ומי שיבין דבר אחד עד הסוף, ממילא יבין את הכל. כי כדי להבין דבר אחד עד הסוף, צריך בעצם להבין את המהות של המציאות. ואם תבין את המהות של המציאות, ממילא תבין את הכל. אבל בפועל, מי פשוט ברגע שבנה מתחיל, נגיד, להיות אמיתי, מנסה להבין את עצמו, אם אתה לא מצליח להתמודד עם דבר אחד, תנסה להתמודד עם דבר אחר. פשוט תנסה לבנות את הכוח שבך. תהיה אמיתי בכך שאתה באמת מחפש את האמת. באמת לחפש את האמת פירושו, שאם אתה מנסה לעשות משהו ואתה לא מצליח, אז אתה לא מתייאש. פשוט תבדוק מה אני כן יכול לעשות ותעשה אותו. ולכן גם בקריאה בספר, הספר במקרה מסודר לפי א' ב'. אבל אין משמעות לקריאה לפי א' ב'. מצד אמת צריך לקרוא אותו מהסוף להתחלה, מההתחלה לסוף, מהאמצע לסוף, מהאמצע להתחלה וכו' וכו'. המטרה בסופו של דבר שהדברים ישבו בתוך הראש של הבן אדם, שהאדם יבין את השכל שעומד מאחורי הדברים. ולכן פשוט לקחת, לקרוא מה שיוצא יוצא, והעיקר זה לנסות להעמיק. אחרי שמסיימים אפשר, אם אותו נושא מעניין אפשר לקרוא אותו עוד פעם, אם הוא לא מעניין אפשר לעבור לנושא הבא, וכן הלאה וכן הלאה. המטרה בסופו של דבר זה להעמיק ולהתבונן עד שהמחשבה של האדם תצליח לתפוס את כל המציאות כדבר אחד. ושתהיה לכולכם המשך קריאה נעימה. תודה.